die mit Theo, oder? Der hat mit Maschia. Die Moral kann ja nicht sehen. אבל הייתה בעיה אחת. הוא לא אמר שירה. אם לפני 150 שנה היינו אומרים ליהודי באיזושהי מדינה באירופה או בכל מקום בעולם שהקץ המגולה שעליו דיברה הגמרא, קיבוץ גלויות, ארץ ישראל נותנת פירותיה בעין יפה, והיינו מספרים לו, שואלים אותו, אתה חושב שזה יקרה? אתה רואה את זה קורה? הוא בוודאי היה אומר שזו אמונה חזקה, זו תפילה עמוקה, אבל מציאות, זה נשמע לו ממש דמיון. אז בשלבים האלו ראינו, אנחנו רואים, שם זה כבר נגיעה. אבל אם אנחנו רוצים להיות יהודים ששייכים למשיח, אנחנו צריכים ללמוד במה השירה. אנחנו רוצים להיות אנשים של תפילה, אנשים שיודעים לחבר שמיים וארץ. יכולים להביא באמת גילוי אלוקי פה בעולם, לחשוף את את כל ההיעלם של הגשם, להראות כמה טוב אלוקי סובב כאן את הכל. אני חושב שגם אנחנו צריכים לומר, לדעת לומר שירה. בעזרת השם יהי ההלל הזה כל כולו מלמד שירה. אני אנחנו וצאצאינו, צאצאי צאצאינו, יודעי שמך, מהללי שמך, עד לגאולה שלמה. Hey, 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 I know, hey, hey.
Yeah.
Amen.